הגמרא אומר, ברוך הוא יכול לעכב גזרה מעל בן אדם 40 שנה, 50 שנה. יש ילד שאבא שלו רשע גמור. אתן לכם דוגמה. בסדר? מה זה רשע? מחלל שבת, לא שומר טהרת המשפחה, עושה דברים איומים, מענה את אשתו, מקלל את הילדים, עושה דברים, השם ירחם. רשע, וואלה, חייב, על פי התורה 1,000 מיתות. אבל שימו לב, יש לו 5 ילדים. גם הפנים, יש לו ילדה אחת. בתור 5 ילדים, שהיא מתחזקת. היא שומרת שבת. היא התחילה קצת ללכת בצניעות כמו בת ישראל אמיתית. השטן מקטרג ואומר לקדוש ברוך הוא, זה הבן אדם הזה, פלוני אלמוני, בן 44, תן לי רשות לקחת אותו. הוא חייב כבר 1,000 מיתות. השטן לא בא בדיבורים סתם, הוא מראה ראיות. יש לו ראיות, יש לו הכל מסודר. אומר הקדוש ברוך הוא, אמת. זה האדם הזה, צריך להוריד אותו. אבל אני לא יכול לצייר את הבת שלו. הבת שלו עכשיו התקרבה אליי. הבת שלו עכשיו הולכת בצניעות. היא התחילה לשמור שבת, נכון או לא? האבא המטומטם הזה, מחילה על הביטוי, לא יודע שהוא חי בכוח הילדה שלו. הוא לא יודע את זה אפילו. יכול להיות צדיקים הפוך, שאבא בכלל רב איתה. מה את שומרת שבת? מה זה השטויות האלה? ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש מצב בכלל שאבא הזה הוא נגדה. הוא רב איתה בכלל. והיא בוכה מסכנה והיא נלחמת לשמור שבת למרות שהוא נגדה. והוא הטיפש, אם היה יודע, אם היו פותחים לו את העניין בשנייה ומראים לו, טמבל, אתה מזמן לא תצריך להיות פה. אתה צריך למעך. זאתי הילדה הזאתי, מחזיקה אותך. הגמרא אומרת, ברא מזכה אבא. הילד מזכה את האבא.